היי חברים, אני יכול להיות איתכם כנה לרגע? למה כל יוצרי התוכן הקטנים נראים כאילו הם כלום? הם מעלים סרטון, עורכים טלפונים שבורים ומסכים שאי אפשר לראות איתם כמעט, מנסים את הכי טוב שלהם ורק מצפים לכמה לייקים קטנים. הקהל קטן, הצפיות נמוכות, הם עדיין מצפים יום אחרי יום, ממשיכים לערוך, ממשיכים לעלות ועדיין לא מוערכים מספיק. הם לא מוותרים, למרות שאתם כן בסוף ויתרתם. אז למה להם לא מגיע את הצ'אנס הזה? להיות גדולים, כמו כל היוטיוברים האחרים. אז אם אתם רואים מישהו שהוא יוצר תוכן קטן, בבקשה, תפרגנו לו בלייק, תגיבו לו תגובה, תמשיך ככה. תפרגנו לו, תגידו לו, אתה יכול. כי מי שאמרתם לו את זה אתמול יכול להיות המיסטר ביסט של מחר.